אילנה נאות, אני מאבחנת דידקטית, מורה מתקנת. שמי נחמה לישנר שבתאי, אני רפלקסולוגית בכירה ומאמנת לזוגיות מחודשת. לי קוראים נתנאל צור, ואני מאמן אישי. שמי אקי אגר, אני יועצת תזונה מוסמכת. היום היינו כאן בסמינר מאלף. הייתה נתינה אדירה, כל כך הרבה ידע, כל כך הרבה ערך, כל כך הרבה תוכן. הייתי היום בקורס של פנינה סורס כדיוק עסקי, ומאוד מאוד נהניתי מהקורס. ראשית כל, מכל הידע שלה הנרחב והמדויק. שהעבירה לנו את זה בצורה מטורפת. הייתי בהמון המון קורסים, ראיתי המון מנטורים בחיים, שירות גדולים. והיום, מה שאני עברתי היום, לא עברתי באף מקום. יש לי היום המון הרוחות, אני מטפלת לאנשים לאורח חיים ולהרזיה. בלעדי פנינה כמובן שלא הייתי מגיעה, לאן שהגעתי. הנתינה שלה היא ללא גבולות. חוברת מעשית כל כך יוקרתית, שהייתי בהמון קורסים אחרים ולא ראיתי דבר כזה. פנינה סורסקי זה משהו מיוחד, זה משהו ייחודי. מציע וממליץ לכל בעל עסק שרוצה לשחק בגדול, לעבור אצל פנינה סורסקי את התהליך הזה, זה עולם אחר לגמרי. יש לי גם קהילה שנוצרה בעקבות מדריך שישבתי וכתבתי יחד עם פנינה. אני צברתי המון קהל והמון לקוחות בזכות הליווי של פנינה. ממליצה בחום על פנינה, היא פשוט נותנת ללא גבולות. פנינה פשוט תומכת בכל התהליך ונותנת המון המון.